בתור אישה יהודייה דתייה, זה לא קל להימנע מסוכר וקמח כדי להישאר בגמילה מההתמכרות שלי לסוכר ואכילה כפייתית. היהדות, התרבות שלנו כאן בארץ ובכלל ביהדות כל כך מוצפת בחוקים של אוכל, מסורות של אוכל, מנהגים של אוכל, חגים של אוכל. אוכל, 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 אז אנחנו בתרבות שמאוד מאוד מאוד מכוונת לאוכל. ועוד נוסיף לזה את הבעיה של מזון אולטרה מעובד, שהוא מאוד ממכר ונמצא הכי זול, הכי זמין וכולי, זה באמת לא פשוט. ולכן אבל, אני כן רוצה להגיד לכם, שזה משהו שאני למדתי מלכתחילה ב-12 צעדים, אבל הוא לא אך ורק ל-12 צעדים. אני בתור אישה שבחרתי בדרך חיים שאני מאמינה באלוקים ואם אני מאמינה באלוקים אז אני מאמינה שהכוח העליון הזה או לא משנה כל אחד שמאמין באיזשהו כוח עליון שהוא הכל יכול אני יכולה לבחור להאמין בזה גם ואז אני יכולה גם לבחור להאמין שאם הוא הכל יכול שבשבילי זה הקדוש ברוך הוא, השם, אז הוא גם יכול לנהל את כל היקום וגם לנהל לי את הצלחת מארוחה לארוחה, בין הארוחות, ולעזור לי להחלים מההתמכרות שלי לסוכר. אז כן, זה, ביהדות אנחנו קוראים לזה השגחה פרטית, אבל הנה העניין. כדי שאלוקים יעזור לי להישאר בהימנעות מהמאכלים שממכרים אותי ולהישאר בהחלמה מההתמכרות שלי, קודם כל, אני צריכה לבקש ממנו עזרה. מתי בדרך כלל אנחנו מבקשים עזרה מאלוקים? כשהכל כבר אבוד, כשאנחנו מיואשים ואין כבר לאן לפנות ואז אנחנו אומרים אלוקים תעזור לי. אבל כמו בכל דבר, הטיפול הכי טוב זה מניעה. ואם אנחנו, אם אני יודעת לסגל לעצמי, לבקש מאלוקים עזרה, לא כשאני מיואשת והכל כבר התפוצץ והתמוטט, אלא באופן רגיל, ביום יום, גם כשהכל בסדר, זה יהיה הרבה יותר יעיל. הכוח שאז אני אקבל מהתפילה הזאת, מהבקשת עזרה הזאת, הרבה יותר יעילה. אחת מהבעיות של אנשים שסובלים מההפרעה הזאת שנקראת התמכרות זה שהם כל הזמן מנסים להסתדר לבד. זה לפעמים עניין של אגו, לפעמים זה פשוט עניין של אני צריכה לדעת להסתדר לבד, או לפעמים מתביישים. ואני יכולה להבין את זה כי גם לי זה קורה המון פעמים. אבל אם נלמד לבקש עזרה לא כשהכול מתמוטט, הרבה הרבה לפני זה, אז העזרה שנקבל תהיה הרבה יותר יעילה. ותזכרו, לפעמים אלוקים, כוח עליון, היקום, תקראו לזה מה שאתם רוצים, שולח לנו שליחים פיזיים בתור בני אדם, שיכולים לעזור לנו, אבל הם לא ידעו לעזור לנו אם לא נבקש מהם. אז גם זה חשוב. לא להישאר לבד, לבקש עזרה. לפני שהכל מתמוטט, לפני שהתייאשת, לפני שאין לך יותר איך להסתדר לבד. לא חייבים להסתדר לבד. יש לנו זכות לבקש עזרה. והאמת היא, אני לא יודעת איך את, אני מאוד אוהבת לעזור לאנשים. כשאנחנו מבקשים עזרה מאנשים, הרבה פעמים זה דווקא עושה להם טוב לעזור למישהו אחר. אז קודם כל, השלב הראשון זה לבקש עזרה. אם זה בתפילה לאלוקים, לכוח עליון, למשהו שבחרתם להאמין בו, שיש לו את הכוח לעזור לכם, ואם זה בשליחים של אותו כוח עליון, בשליחים של אלוקים שבאים לעזור, אם זה בתור בני אדם, או תוכנית, או כל דבר שאתם חושבים. שאולי תפקחו את העיניים, תסתכלו מסביב. איפה אלוקים שולח את השליחים שלו לעזור לך? אז זה המסר שלי היום. ואם את רוצה לבקש עזרה ממישהו, מאשת מקצוע, עם תוכנית מיועדת במיוחד לנשים וגברים שמרגישים שבשבילם הסוכר והמזון המעובד זה ממש התמכרות בשבילם, כנסו לכישור פה של האתר שלי ותבדקו, אולי אני או התוכנית שלי יכולה לעזור לכם להתראות.